היי חברים, האמת שאני באמת עצוב מאוד על הסרטון שעשיתי כי הסרטון שעשיתי אני רציתי להעלות אותו, אבל בסוף הוא נמחק לי. אז חברים, באמת שתפרגנו לי, שזה היה סרטון באמת מטורף. באמת השקעתי בו מלא. זה היה הסרטון הכי מושקע שעשיתי. אז אני באמת מצפה מכם שתיתנו לי לייק וסאב. זה מה שאני צריך ממכם. ומה שקרה זה היה מאוד עצוב. זה היה סרטון פשוט מטורף. עשיתי בו אפקטים מיוחדים. הכל שם פשוט יצא טוב. העריכה הייתה טובה. אני לא אדבר עכשיו על הברול סטארס כי זה אני ממש רוצה לדבר איתכם על מה שקרה. אני לא יודע כבר מה לעשות. אני לא יודע אם להמשיך ככה לעשות סרטונים, כי הרבה סרטונים כבר נמחקו לי. גם היה סרטון של חצי שעה שנמחק לי. חצי שעה. היה כמה סרטונים שפשוט, אני לא יודע מה, הייתי אמור להעלות אותם, אבל בשנייה האחרונה שהם עלו, אז פתאום הם לא היו. ואז ניסיתי עוד פעם, כי חשבתי שזה יהיה, ואז ניסיתי עוד פעם וזה לא היה. וזה היה פשוט מטורף. אני לא ידעתי מה לעשות. אז פשוט רציתי לעשות סרטון חדש של כמה דקות כדי להסביר לכם על זה. אז אני אדבר איתכם על זה, וזה באמת לא סתם סרטון. אני משחק ברול סטארס עכשיו בגלל שלא הספקתי לשחק בסרטון הקודם ברול סטארס. אבל באמת שאני כבר לא, אני לא יודע אם לעשות סרטונים כבר. לא, זה באמת היה סרטון פשוט מטורף. אני פחות רוצה לדבר. אני לא יודע אם לעשות עוד סרטונים כאלה שככה הם נמחקים לי. זה אתם לא מבינים איזה קשה זה לעשות סרטון. אני עובד על זה כבר איזה שבועיים. אני מנסה שזה לא יקרה. אז קרה לי כבר פעם אחת. אני לא יכול שזה יקרה לי מלא פעמים על סרטונים הכי מושקעים. זה באמת שהיה סרטון מושקע, לפחות הסרטון הזה בקפקט שלי, אבל לפי מה שקרה זה די נמחק לי הסרטון מהיוטיוב. לא היה לי אותו אף פעם ביוטיוב, רק שתדעו. אני פשוט היום כזה, אני עושה את הסרטון שמח בטירוף, פתאום אני מנסה לעלות את הסרטון, זה עושה לי בקפקט 100%. אחר כך אני הולך לתמונות, שם את זה, ואז יש לי את הסרטון ביוטיוב, אני הוא לוקח אותו, מעלה אותו, ואז זה פשוט כותב לי שאני לא יכול לעלות את הסרטון הזה. לא שהיה שם משהו לא חינוכי או משהו, זה היה רק ברול סטארס. לא, היה שם רק ברול סטארס, רק לא צילמתי את עצמי. אוי חברים, סליחה רגע, קרה כאן משהו. שנייה רגע. אוקיי חברים. אז באמת אני לא ידעתי מה לעשות, הייתי עצוב בטירוף. לא שבכיתי. אבל זה היה סרטון שהשקעתי עליו מלא זמן. השעה כבר,
אני התחלתי את הסרטון הזה בשעה 12, ועכשיו בשעה 1:30. אז כאילו, אני כבר לא יודע אם להעלות סרטונים ארוכים כאלה שעושים לי את זה. כי הסרטון ארוך מדי, אני לא יודע למה זה עושה לי את זה. אם הסרטון ארוך מדי, אז זה פשוט עושה לי את זה. ואני פשוט לא יודע כבר מה לעשות. באמת. ראיתי תראו מה קורה עם הספר הזה של 8-ביט. כאילו יותר נכון עם האולטי שלו. אני ממש ניסיתי לנסות להעלות את הסרטון הזה, והוא לא עולה. אז כאילו, חברים, אז כאילו, אני לא יודע כבר מה לעשות, ואמא שמעתם את זה, זו הייתה אחותי שפתחה את הדלת, אבל תדאגו. אבל באמת חברים, זה קשה בטירוף לעשות את הסרטונים האלה. זה קשה. אני לא יכול. חברים, אני שנייה אחזור. רגע שנייה. יש לי איזה משהו כאן. אוקיי חברים, חזרתי. אז כאילו, חברים, זה היה איזה משהו קודם שהיה. ואם אתם שואלים למה זה קרה, זה בגלל שהיה לי באגים. אני לא יודע למה היה לי באגים בטלפון, אבל פשוט זה היה מטורף. אני לא יודע איך זה קרה. אוקיי חברים, המשכנו, ועכשיו, אז אתם יודעים, כאילו, אני עכשיו המשכתי את הסרטון, אבל עשיתי את זה אתמול, ואז כי הייתי איתך לישון, אבל עכשיו המשכתי את הסרטון, אז באמת שאני חיכיתי רק לזמן הזה היום, והנה ניצחנו. יופי טופי. אז אנחנו כמה דקות נראה לי נסיים את הסרטון, כי אני צריכה לאכול עוד דקה וחצי כזה. משהו כמו 2 דקות, לא יודע. ונראה לי שזה יהיה המשחק האחרון. אז בואו ננסה לנצח. טוב, מה עשיתי? וואי, אם אני לא הרגת ברוק זה כל כך פדיחה. לא מאמין שאני לא הרגת ברוק. אוקיי, הרגתי את הברוק. זה היה לא כל כך קשה. אני חייב גם להרוג את הפני. טוב, אז חברים, אני לא מאמין שנמחק לי הסרטון. לא, באמת. אני מדבר על זה כמעט כל הסרטון. איזה 9 דקות אני כבר מדבר על זה. אני כאילו... אוקיי, הפסדתי. נראה לי שאני לא אשחק יותר, אבל... אנחנו נסיים את הסרטון... עכשיו נראה לי? לא יודע. עכשיו? טוב, נראה לי שנסיים את הסרטון, אז ביי.